אני ג'ודית, אני סטודנטית לרפואה ואני מלגאית של חיבוק, של עמותה במיטבי. הייתי במלגה של ליווי של אזרחים ותיקים השנה בגבעתיים והיה לי פשוט מדהים. אני הגעתי בשביל לתרום והאמת אני מרגישה שבעיקר אני תרמתי. גם מהאזרחיות הוותיקות המדהימות שיצא לי לפגוש, שבאמת למדתי מהם המון וקיבלתי טיפים מהם לכל החיים וממש אימצו אותי כמשפחה וככה אני גם אותן. ואני רוצה להגיד שגם במסגרת מלגת חיבוק קיבלתי ליווי מדהים של הרכזת דנה. אז בכלל באמת כל המלגה הייתה פשוט חוויה מדהימה ואני מודה שלקחתי חלק במלגה הזאת, באמת מודה על ההזדמנות.